שלום, שלום. אתה מהחותמים על המכתב הזה, כשאתם אומרים שם עסקה אחראית, בוא תתרגם את זה לסעיפים. לצערי, אין כעת עסקה באופק, אין אנשים אחראיים בצד השני. אנחנו עומדים מול אנשים שלב אבן זה קופלימנט בשבילהם. אנחנו דורשים, מבקשים בכל עוז, בכל תוקף, אם צריך, אז תמנעו מהם אוכל ומים, ואם צריך, תפציצו אותם, ואם צריך, תלחמו בהם. אם יש עסקה אחראית שלא מסכנת את החיים של המדינה, ושהיישובים בעוטף, בלב מאוד לא פשוט. אנחנו, כן, צריכים להציל חטופים. זה מצוות הסמן התורה, לא תעמוד בדם רעך. הרב אליהו, אבל אנחנו שומעים את הטקסט. הטקסט הוא מאוד חריף. אתם מדברים על כל אחינו ואחיותינו שזועקים אלינו ממנהרות החמאס, מיוסרים ברעב ובחרפה, ואנחנו לא במציאות אידילית. בסוף יהיו מחירים שמדינת ישראל תצטרך לשלם על הדבר הזה, כנראה עם כל הכאב שבדבר. מה המחיר שאתם אומרים, אני מניח שגם סמוטריץ' מעט לעט אולי מתייעץ עם חלקכם, מה המחיר שאתם מסמנים כמחיר הגבוה ביותר שאפשר לשלם על עסקה כזו, בראייתך? זה לא העניין, אין כעת הסכם על לא, על הוא תמיד נידון. נושאים ונותנים עכשיו... גם כשלא נושאים ונותנים. אחי, אין הסכם. מה שיש כעת זה צריך בכל העוצמה שיש פשוט לקטוש אותם בעזה, כמו שקוטשים אותם בלבנון. האחים שלנו יותר. זועקים אלינו מהאדמה. יגידו לך שקטשו אותם יותר. כואב לנו, אנחנו נפגשים... לא, לא אחי. אם נותנים להם מסעיות של אוכל ומים, זה לא לקצור אותם יותר. אם החמאס הרוויח כסף מהמסעיות הסיוע האלה יותר ממה שהוא הרוויח מהכסף הקטרי, אז זה לא. לא רגע, אז בוא נלך... אולי לא מכילים אותם... אני מנסה אז להבין בתוך הדבר הזה, למה בעצם אם ככה המכתב הזה יוצא, אם אתה אומר שזה בכלל לא על הפרק ואין על מה לדבר וכולי, למה בעצם להוציא עכשיו את הדברים, שבועיים אחרי שחתמתם עליו עכשיו לפרסם, למה בעצם? קודם כל אנחנו רוצים לפרסם את זה לקראת יום השנה. אנחנו ביום השנה לטבח, ושנה שלמה הלב שלנו מתייסר עם כולם. הבנים שלי והנכדים שלי נלחמים היום כדי לשחרר את החטופים. התלמידים שלי מהישיבה שלנו לא נמצאים בישיבה, ולצערנו חלקם נפלו בקרבות כדי לשחרר את החטופים. הלב שלנו איתם. אני לוקח את זה לשורה התחתונה, אין לי ספק, הרב אליהו, אין לי ספק שבניך ונכדיך וגם אתה, כולכם רתומים למשימה הזו, אני אומר את זה באמת, בלי גרם ושמץ של ספק. בסוף, אתה יודע, אני לוקח את זה לסעיף אחד, האם הסכם כזה, בהנחה שיסיים את המלחמה, בעיניך הוא משהו שישראל יכולה להגיד לו כן, האם זה חוסה תחת מה שנקרא הסכם אחראי, או לא, כי אז בעצם אתה אומר לנו, המכתב הזה הוא ריק מתוכן. תשמע, אדוני, אין הסכם. יש איזה הסכם שאנחנו דנים בו? אין הסכם. יש הסכם, יש איזשהו בסיס. יש איזשהו בסיס. נגיד, זה מה-27 במאי. שום דבר. אם יש הסכם שמסכן את החיים של תושבים, של אזרחים אחרים, לא על זה מדובר. אנחנו מדברים פה על הסכם שלא מסכן חיים. אנחנו רוצים לומר אמירה עקרונית. חובה דתית, חובה מוסרית, חובה עלינו לשחרר את החטופים. אני חושב שהדרך הנכונה היא בעיקר בזה שקוטשים אותם ומונעים מהם מים ומזון. אם יש הסכם אחראי, המילה אחראי עם שלוש קווים אדומים מלמטה, שלא מסכן חיים, כן. הרב אליהו, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לכם, חזקו ואמצו. ישי כהן, בוא תנסה רגע לגשר כאן על הפער בין טקסט שהוא מאוד חריף וקורא להשבת חטופים. מה לעשות? בריאל פוליטיק זה כנראה לא יכול לקרות בלי. אני מצטרף לדברים של אופר. אין לי גרם של ספק שהרב אליה...